אוקיי, בוא נמשיך. עכשיו אתה... למה? בוא נתחיל מה... אהבה עצמית אמיתית פירושו, אני אוהב את עצמי, גם אם הם לא יעריכו אותי, אז אני כבר לא צריך להרשים אותם. אבל זה גם מה שמנסים להסביר לך בחרדה חברתית. חרדה חברתית מנסים להסביר... לא משנה מה, אז מוציאים אותך מהמשחק. לא, בדרך כלל אומרים, תאמין בעצמך שתצליח. תסתכל על החיובי של עצמך. איזה מגדיל את הפחד. אתה אומרים לך, תסתכל, אבל כבר היה לך הצלחות. אתה רוצה טיפ כל פעם לפני הופעה? תסתכל על וידאוים של הופעות קודמות, תראה שהצלחת, וזה ייתן לך להאמין שאתה תצליח. לדוגמה. אבל אז אתה עוד יותר תפחד להיכשל. אתה מבין? נגיד, רגע, ואולי בדיוק עכשיו אני אכשל. אז לא להסתכל. יו, יש כל כך הרבה הצלחות. כן, אתה גם ככה. אתה אומר בסטטיסטיקה, מה שהוא פה חשוד לי. הכל מתחיל ונגמר במה אתה רוצה. אתה רוצה להצליח, לכן אתה לא רוצה לא להצליח. זה מאוד פשוט. כשאתה אומר אני רוצה להצליח, פירושו, אני לא רוצה לא להצליח. ככל שאתה אומר אני יותר רוצה להצליח, אני ממש רוצה להצליח, פירושו, אני ממש לא רוצה לא להצליח. מה אתה מבין? שאני יוצא לעצמי איזושהי התנגדות, כשאני אומר לעצמי שאני לא רוצה להצליח. זאת אומרת... אתה יוצר הזדמנות, אבל גם צמצום. כן. אוקיי. זאת אומרת, שאם במידה ואני לא אצליח, אני אסבול. לא אם לא תצליח. אתה סובל אפילו בדרך, כי אתה פחות רוצה את המציאות של עכשיו. גם, גם במקביל. זאת אומרת, גם יש כבר שתי דברים שאני יכול לסבול בהם. גם שאולי בסוף תתאכזב, וגם שבדרך כבר פחות כיף לך מהחיים הרגילים, כי אתה יותר מדי נעול לזה שאתה צריך להגיע למקום אחר. כן. מה הבנת? כן, מה הבנת? תסביר. הבנתי ש... שברגע שאני מחליט ללכת בדרך הזו, ברגע שאני מייצר לעצמי את הרצון הזה, שאני רוצה להיות זמר, אז אני כל הזמן מסתכל על עצמי. שאלה. אוקיי, כן, תמשיך. אני יכול להסתכל על עצמי בצורה הזו שאני רוצה להיות בשלמות מבחינתי כזמר, אבל בדרך זה יוצר לי גם איזושהי התנגדות... לא בדרך, בו זמנית זה אומר שעכשיו אתה פחות טוב כי אתה לא זמר. כן. אם אתה אומר אני רוצה להיות שם, אז עכשיו פחות טוב לך פה. לא בסדר. שאני סובל גם בדרך, ואם במידה ואני לא אשיג את זה ואני לא אשיג את זה, אני זוהה. עוד יותר. כן. אז מה הפתרון? הפתרון לא לרצות, אבל לא לרצות זה גם לא פתרון. כי זה לא מה אני אעשה כל היום, משעמם לי אלירה הזה. אז מה שצריך לעשות זה ללכת עם האמת עד הסוף. אם אתה תלך עם האמת עד הסוף ותבדוק למה אני רוצה להצליח, מה הסיבה, בסוף אתה תגיע למצב שאתה תראה שאתה גם רוצה להצליח כי ככה פשוט בא לך, וזו הסיבה הכי טובה, אתה יודע למה אני רוצה להצליח? כי ככה בא לי. זהו, לא צריך עוד סיבות. למה בא לי? מה אכפת לך למה בא לי? ככה בא לי. אני אלוהים, ככה בא לי, לא, אין לו סיבות נוספות. אבל מצד שני אתה גם תבין שזה לא באמת משנה אם תצליח או לא, ואז יהיה לך את שניהם בו זמנית. מה שדימרתי לך בהתחלה, אתה בסוף תגיע למצב שאתה גם 100% תרצה להצליח, ואתה גם 100% לא אכפת לך אם אתה מצליח, ואתה גם 100% תרצה לא להצליח. זאת אומרת, אם אתה תבדוק היום, אתה נמצא, אתה נעול על זה שאתה רוצה להצליח. אתה נעול על זה, ולכן אתה מפחד. עכשיו, אתה צריך את האיזון, את ההיפוך. אבל אם אתה תהיה רק בהיפוך, אז אתה לא תעלה לבמה. יפה. אז מה שצריך לעשות זה את שניהם. עכשיו, אבל איך אני יכול את שניהם? איך אני יכול גם להגיד אני לא אכפת לי, וגם להגיד אני רוצה להצליח? ולמה הוא לא רוצה להצליח 100%? מה? למה 100% לא רוצה להצליח? לא הבנתי למה לא אכפת לו, הבנתי למה הוא יוצא מהחול. ברור שלא הבנת למה שהוא יוצא. אני אסביר לך אחר כך. אני אסביר לך. היא לא הבינה, אני בוא נסביר. אם אתה תבדוק עד הסוף, למה אני רוצה, למה אני לא רוצה, אתה בסוף תגיע להבנה כזאת. מצד אחד, לא משנה לי אם אני מצליח או לא מצליח. נכון. מצד שני, הדבר האחרון בחיים שאני רוצה, זה בכלל להיות קיים. כל מה שאני רוצה זה גרוע. הבנת? כי כל מה שאני רוצה זה חיסרון בפני עצמו. אני שונא את הרצונות שלי כי הם יוצרים לי חסרונות באשר הם. לא משנה איזה רצון, מאיזה סוג, לא רוצה את זה. שונא את זה, זה יוצר לי חיסרון, לא רוצה את זה, בתכלית השנאה. כי זה... אני לא רוצה להצליח. אני לא רוצה בכלל את זה שיש לי את הרצון. כאילו, את מה אתה יכול לשנוא יותר, את מה אתה יכול הכי הרבה לשנוא, את מה שיוצר לך את הרע, מה יוצר לך את הרצון.
אם כבר אתה שונא מישהו, תשנא את זה שאתה רוצה. אבל אז אתה כאילו, את כל השנאה שלך, למה אתה שונא? על הרצון. כי הוא אחראי לרע, כאילו מי אתה אחראי לרע חוץ ממנו. אבל מצד שני, גם הוא אחראי לטוב, נכון? אז אתה גם הכי אוהב אותו, את מי כבר תאהב את הרצון. יש שני הצדדים. זאת אומרת, אתה תעלה לבמה, או לא, לא בגלל שאתה רוצה להצליח, זאת אומרת, כי משהו מסוים. מצד אחד, למי זה לא משנה. מצד שני, ממש רע לי מזה שאני רוצה לעלות לבמה, הייתי שמח אם בכלל הייתי רוצה את זה, בא לי טוב עכשיו עכשיו. ומצד שישי אני עולה לבמה, כי זה מה שאני רוצה עכשיו. את הבנת? מצד אחד, לא אכפת לי מה אני עושה. עולה, לא עולה, לא מנותי. מצד שני, ממש רע לי מזה שאני בכלל רוצה להיות זמר. ממש רע לי מזה. למה? את אומרת, איזה רע? מה, אני לא יכול שיהיה לי טוב פה? מה, אני צריך לרצות ללכת למקום אחר? מצד שלישי, אתה עושה, אתה אומר, אתה עולה לבמה, אתה עושה הכל. למה? כי זה מה שאני רוצה. בלי סיבה, ככה אני רוצה. ואז אם בא לך מחשבה שאומרת, אני מפחד אולי להיכשל, אתה אומר, נכון. עכשיו, נכון, אבל אז יש לך גם את ההיפוך שאומר, רגע, מזה אתה סובל. איזה מה שאתה בכלל רוצה לעלות לבמה, אתה סובל. מה, אתה מפחד שתיכשל ויהיה לך רע? בכל מקרה לך רע. או שיש לך את המחשבה הנגדית שאומרת, זה בכלל לא משנה. כאילו, אתה תוכל את עצמך עם כל... כאילו, אם אתה מצליח להזדהות עם כל האפשרויות... זה סך כל האפשרויות. אני רוצה את זה, אני לא רוצה את זה, וזה לא משנה, זה סך כל האפשרויות. אם אתה נעול רק על אחד, אז אתה מפספס את האחרים. או שאתה מפספס את השקט הנפשי, אתה צריך עכשיו, איך מגיעים לך? אתה מפספס מגן וגם בו זמנית. אני גם בנפרדות הזאת, גם בנפרדות הזאת, וגם באחדות. כאילו, אחדות מול נפרדות, פלוס בנפרדות את שני הצדדים. אחדות שפניהם זה... אחדות פירושו לא אכפת לי. שלא אכפת לי. נפרדות פירושו אכפת לי, ואכפת לי שאני לא רוצה, ואכפת לי שאני כן רוצה. תבין? Okay. עכשיו, איך אתה מצליח להגיע למצב ששלושתם יהיו לך בראש בו זמנית? איך יכול להיות? אבל זה לא האמת. יפה. אם אתה תחפש את האמת, אתה בסוף תגלה ש... אתה כל כך... אתה בסוף תגלה שבאמת אני בכלל לא רוצה שום דבר. באמת אני רוצה לדבר איתו, ובאמת אני ממש לא רוצה לדבר איתו. שלושתם. שלושתם כל הזמן. מה הבנת? ובאמצע שלהם יש, אני רוצה יותר כזה, רוצה יותר כזה, אבל המרכזי זה אני עושה את זה כי ככה אני עצמי רוצה כרגע בבחירה חופשית מלאה, וזה הכי טוב. אני עושה את זה כי המצב ממש גרוע, אני לא רוצה שום דבר וזה קורה, או זה לא משנה אם זה קורה או לא קורה. תן מסביר מה אני. הבנתי ש... אמור להגיע לאיזשהו מצב שבעצם אני אמור להגיע למצב שבעצם מחולק למספר אפשרויות. האפשרות הראשונה זה האמת, שאני לא... לא, שאתה מגיעים דרך האמת. גם בנפרדות? הכל. לך עם האמת עד הסוף, תגיע לשלושתם. אוקיי. בו זמנית אבל. אוקיי. שלושתם זה האמת בעצם. זה כן, שלי. כן, זה שלי. זה השלמות שלי. אוקיי. שיש בעצם את אחד האפשרויות שזה בעצם שזה לא יעניין אותי בכלל ויהיה מושלם. אוקיי? שזה... לא, לא יעניין אותך לא לטוב ולא לרע. לא משנה. לא רע. לא אכפת לי, אין לי רצון, מה שקורה לך, לא טוב ולא רע. חוסר אכפתיות מה... לא טוב ולא רע. לא, לא בקטע של שלילי. כן. לא טוב ולא רע. אוקיי. אופציה שנייה זה שרע לי מזה שהוכחתי שאני לא מרוצה במצב שלי כרגע. נכון, שזה אני לא רוצה במצב שלי כרגע. ואופציה השלישית שרע לי מזה שאני רוצה, לא. שאני רוצה, שאני רוצה את זה. נסביר, זה הייתה אופציה שנייה. אוקיי. נסביר עוד פעם. תקשיב, הסיבה הכי טובה לעשות דברים, אתה יודע מה היא? כי אתה רוצה אותם. אם אין שום סיבה נוספת יותר טובה. אם אתה עושה משהו כי משהו חוץ ממה שאתה רוצה, זה סיבה לא משהו. למה אני עולה לבמה? כי ככה בא לי. זהו. למה ככה בא לי וככה אני רוצה? בלי סיבות. ככה אני רוצה. אם אתה מתחיל להיכנס כי אני רוצה מפורסם, כי אני רוצה ככה, זה כבר לא כל כך נהנה, הוא כבר עובד בשביל מישהו אחר. אתה עושה כי ככה אתה רוצה. עכשיו, כשאתה עולה לבמה, שלושה דברים. אחד, לא אכפת לי אם אני בבמה. לא אכפת לי אם אני לא ממש, שניהם טובים לי באותו מידה או רעים לי באותו מידה. לא משנה לי, פה, שניהם שווים בעיניי. מחשבה נוספת אומרת,
אני עולה לבמה, רע לי מזה שאני לא מרוצה מלהיות בן אדם רגיל. רע לי מזה שאני מזדהה עם מחשבה שאומרת שאני חייב להצליח בתור זמר. אבל הצד ההפוך שלו אומר, יש לי רצון, ככה בא לי, ככה אני עושה. לא אכפת לי מכל התבין. אחד אתה מזדהה אומר, ככה אני רוצה. אני, למה אני עולה לבמה? כי ככה אני רוצה, מה זה למה? ככה אני רוצה, ככה אני עושה, מה זה למה? ככה אז רע לי מזה שככה שם. לא, לא, יש את הצד של הטוב, יש את הצד של הרע. הצד של הטוב אומר, טוב, למה טוב לי? כי זה מה שאני רוצה, וזה מה שאני עושה. זה הכל. אני רוצה, אני עושה, נגמר הסיפור. למה אני עושה? כי ככה אני רוצה. זהו. אם איזה שום בעיה, אני רוצה, ככה בא לי, אני עושה מה שאני רוצה. אין שום בעיה. הצד הפוך אומר, לא, אבל רע לי מזה שאני רוצה את זה. כי היה יותר טוב אם לא הייתי רוצה את זה, היה יותר טוב אם הייתי חושב שטוב לי להיות לא זמר. והאפשרות השלישית אומרת, מה אכפת לי אם אני רוצה את זה או לא? יכול, יכול לרצות, יכול לא לרצות. מה הבנת? לא יודע שבכלל מחולק, שוב, זה מספר אפשרויות. מחולק לאפשרויות שבהן אני צריך להגיע לאחד המצבים שהוא לא אכפת לי להיות זמר, שאכפת לי, לא אכפת לי לא להיות על הבמה, ולא אכפת לי להיות על הבמה. אוקיי? יש במתמטיקה, יש גדול קטן שווה. אחד שווה, אחד גדול, אחד קטן. או שזה שווה לי, או שזה עדיף, או שזה עדיף. זהו, אין פה עוד אופציות. כן. אתה מבין? כאילו, זה טוב בראש. או שזה יותר טוב, או שזה יותר טוב, או שהם שווים. זה לא, לא מורכב ברישוב. או ששניהם שווים, או שזה יותר טוב, או שזה יותר טוב. אתה מבין? תסביר. כן, תסביר, תסביר מה שאתה רוצה, מה שהבנת. ויש עוד שתי אפשרויות שבהן רע לי וזה שאני רוצה להצליח ויש את הרצון הזה. למה זה רע? כי אני כל הזמן שואף לשלמות. לא, לא כזה שואף לשלמות, כי אתה בעצם אומר שעכשיו זה לא מספיק טוב. אני יכול לומר שלא שלא מספיק טוב, אז אנחנו לא מספיק טוב. נכון. אבל טוב לי כי אני רוצה את זה. אני רוצה את זה. כי ככה אני רוצה. כן. יש שאלות על הנושא הזה? רציתי לספר על... כן, דבר. עסקתי באומנות לחימה, ואני זוכר שבאמת היה לי את הקטע הזה, את הפחד, את הכאילו סוג של אובססיה, כל הזמן הייתי בראש, יש לי חדד, יחזיר, שפיר, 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 כל הזמן רציתי, ובאמת הגעתי לרמה, חסיד די איזה, עד שבאיזשהו שלב, פשוט נמאס לי, כי ראיתי שכל דבר שאני עושה, יש את ה... יש לו חיסרון כל שם. חיסרון, ניסיתי כל הזמן להגיע לזה 100% שם. לא יודעת, כי לא יודעת, לא יודעת שהתייאשתי. לפעמים, בן אדם שלומד...